התחלתי. שתוק, זה עוד לא התחיל. שלום לכולם, ברוכים לעוד תוכנית של הערוץ שלי. כמו שאתם יודעים, אני אדם, והיום אני משחק בארסי עם חברי אראל. אראל, תגיד שלום. שקט. סליחה, לא נורא, תאבד את הרמות. טוב, כפי שאתם רואים, מה אנחנו הולכים לעשות, אראל? ללכת לבית הישן שלנו, שחבר שלנו פוצץ לנו אותו והרג לנו את התרנגולות. הייתה שם תרנגולת שעמדה בדיוק ללדת. אראל, אני מאחוריך, תוביל. כפי שאתם יודעים, החבר שלנו פוצץ לנו את הבית, הרג אותנו, השאיר אותנו בלי כלום. ועכשיו, החבר שלי, אראל, ועוד חבר אחר, עשו בית אחר. ועכשיו אנחנו שם. והיום אנחנו הולכים לחפש... רגע, מה אנחנו הולכים לעשות בבית, אראל? היום אנחנו הולכים לחפש שם דברים ולצוד חיות, למשל כמו הארנב הזה. ארנביישן, כבשליישן. רגע, אני רוצה לצוד את החיות ולקבל XP. XP זה הטבלה הירוקה, מי שלא יודע. בוא לפה! יופי, הוא נהרג. אני מצלם רק 10 דקות, למה אחרי זה ייקח לזה הרבה זמן לעלות. הלכתי לצוד. יש פה עץ. נראה לי זה בית. איזה זבלות, זה סתם. שיקרו עליי בלב רע. TPA. הרעלס. ברדלס. נו! יא ברדלס, תודה לאל. זה הבית שלנו, לא? נכון. אבל למה הוא כזה גדול? איך הוא התפוצץ? הנה, כפי שאתם רואים, זה הבית שלי ושל דוד, החבר שלנו שפוצץ לנו את הבית. כפי שאתם רואים, זה היה הבית. נו אפשר לכם מזה TNT. מקוש. הסוכר הזה של דוד, לא שלי. אבנים מפוסלות. לבני אבן. אין פה. את זה. בוא ניקח סירות. אפשר. יש פה סירות. כן, החווה. זה היה הבית שלי ושל חברי לפני שעברתי. פה הייתה חוות תרנגולות, אבל עברנו. נכון, יש לי תיבה של... לא משנה. יאללה, הולכים. לא נשאר כלום. שתדע שזה היה בית שלי לפני דוד. רגע, 3 דקות. רגע. אוקיי, 4 דקות, יאללה. שים. אוקיי, בוא נראה. את זה אני לא צריך. רגע, אני זורק דברים שאני לא צריך. שירים עד כאן, ניתנה לנו עוד כאן. טוב, יאללה, נו, אתה עולה, אתה שם מה? וואו, אתה לא מתקדם, אה? אתה יודע באמת שהתקדמת. עכשיו remove. זוז. תודה. The ladies first, איך שאומרים. רגע, לא, אני טיפסתי. זוז. למה הפלת אותי? למה? כבר היינו בבית של דוד. אבל אין שם כמעט כלום. כפי
שאתם יודעים, לי ולדוד היה עוד בית, אבל כמובן הוא נהרס. בוא נצוד קצת. אוקיי. אני כבר עשיתי סט אום. הנה, כפי שאתם רואים, זה הבית שלנו. שלי, הראל ועוד חבר שהמחשב שלו לא עובד. כפי שאתם רואים, לכל אחד יש תיבה אישית משלו. אנחנו עשינו... מי שם את כל הזבל הזה כמעט בזה שלי? זה חוסם לי את הכל. מה זה? I cannot believe it. Believe it. Believe it. Believe it. מה זה? למה הכל התבלגן? טוב, אני שם בזלזול. רגע. נו. אני שם פה את דבריי, שאני לא צריך כמובן. לא, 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 לא. מה אמרת? קיד מה? קיד PvP? לא, רגע. עם זה יש לי רעיון דווקא. אתה בכלא שקוף. תסתכל מאחורה, אתה בכלא שקוף. זגוגית, אל תצעק עליי. חוצפן. לי אין מקום כמעט, מה זה? תסתכל בתיבה ותבין. היי, not touch. חוצפן. אתה יודע מה, אני אקח את המכנסיים, את הבגדים האדומים שלי. רגע, אני לובש, אני מתלבש. אין עליי. בוא נשים את זה. רגע, אני לוקח איתי קצת אוכל. בסדר, מה אתה צועק עליי? ובא לי וואק, איפה אתה? חכה לי, אל תחסום עוד את הזה. שאתם רואים, הם עשו תקרת לבה ויציאה מוסווית לחלוטין, שזה כמובן כולל את זה, והופ, ורגע, לא רואים. קדימה. בוא נהרוג אותו, נקבל עליו XP. אתה, חתירת מכוער, מה אתה מסתכל? איזה מכוער הוא. הוא כל כך ירוק שהוא מקנא. כן, אולי אנחנו קרובי משפחה, מאיפה לך לדעת? שקט. 8 דקות. עוד 2 דקות אני אהיה. טוב, אני מפסיק. טוב, תודה שצפיתם בפרק. אל תשכחו, תמיד לראות. טוב, להתראות, נתראה בפעם הבאה.